כן, טוב, ערב טוב, תודה שבאתם. אנחנו התכנסנו פה היום בשביל לדבר על אחד האתגרים הגדולים שעומדים בפני ביטקוין כיום, ומי שעוקב כבר מכיר בגדול את הסיפור. זה משהו שהתחיל מאיזושהי מחלוקת טכנית לגבי איך לדאוג לסקלביליות של ביטקוין, איך לוודא שהוא ימשיך להיות מסוגל לתמוך בנפח הולך וגדל של פעולות. וזה התחיל באיזשהו דיון, על האם צריך להגדיל את המגבלה על גודל הבלוקים, היה מגה-בייט, רצו להגדיל את זה, ומתוך אותה מחלוקת קטנה, ממש כל הסביבה של הביטקוין התפצלה לשני מכונות שונים, שיש מחלוקת לא רק לגבי העניינים הטכניים האלה, אלא גם לגבי ענייני המשילות של ביטקוין, איך מקבלים את ההחלטות, כן, אם יש כאלה שאומרים צריך מגה-בייט, יש כאלה שאומרים צריך 2 מגה-בייט או 20, או גם כל מיני דברים אחרים, איך מחליטים. ויש מחנה שלם שהאופן שבו התקבלו ההחלטות כמו שזה עד עכשיו לא כזה מתאים לו, אז לכן עכשיו העיקר של הפיצול זה בין אלה שתומכים בביטקוין קור, שבין היתר מבוסס על מודל של קונסנזוס כמו שהיה עד עכשיו, זאת בעצם התוכנה שבה משתמשים גם היום, לבין כל מיני דברים חדשים שבולט בהם קוראים זה ביטקוין קלאסיק, שגם רוצים להגדיל את גודל הבלוקים, אבל גם יש להם מודלים שונים של הצבעות וכל מיני דברים כאלה. וזה נושא מאוד מורכב שמתפצל להרבה תת נושאים, ובגלל שהוא כל כך טעון, אז קשה בכלל לדבר עליו באופן אובייקטיבי, כן? לכן אנחנו לא נעשה פה איזו הרצאה אחת גדולה שנסקר את כל הנושא, כי זה יהיה tainted בדעה הסובייקטיבית של אותו אחד שירצה. לכן במקום זה אנחנו נתחיל בלהעביר כמה הרצאות קצרות שמכסות כל מיני היבטים של הנושא מכמה אנשים שונים, כל אחד שיביא גם את הדעה שלו. והחלק היותר מעניין זה שאחרי זה, אחרי שכולנו נבין בערך את הבסיס, אנחנו נתפצל פה לאיזושהי קבוצות דיון, כל קבוצה יהיה לה מנחה ונדון בכל הסוגיות שלנו, ואחרי זה התקווה היא שנגיע לאיזשהן תובנות חדשות, אולי אפילו פתרונות חדשים לכל האתגרים שלנו, שאחרי זה גם נוכל לשתף עם הקהילה הבינלאומית. עכשיו אני אציין גם עוד משהו אחד, שיש היום איזושהי מגמה קצת מטרידה, שאנשים פחות אוהבים לדבר על ביטקוין, יותר אוהבים לדבר על בלוקצ'יין, אבל חשוב להבין שזה שאנחנו מדברים פה על כאילו קבלת החלטות בביטקוין, לא משנה מה, זה לא רק ביטקוין, כן, גם כל משהו שמבוסס על הבלוקצ'יין של ביטקוין, זה גם הוא נתון בדיוק לאותן שיקולים, כי בסופו של דבר זה פרוטוקול של שרשרת הבלוקים של ביטקוין, וגם אם מדברים על שרשרת בלוקים אחרת, אז עדיין היא תהיה חשופה לבדיוק אותם אתגרים של קבלת החלטות וכל זה. ולכן אם מישהו במקרה חושב שהנושא הזה לא נוגע אליו, אז הוא נוגע אליו, וטוב שאנחנו מדברים על זה. ובמעבר חד, אחרי שתיארתי קצת את התיאור של מה שנעשה פה היום, אנחנו עוברים לחלק שבו אני אהיה בין הדוברים שיציג מה הדעה שלי לגבי כל הנושא. ואני אתחיל בעצם שאם השאלה היא להחליט בין ביטקוין קור לבין ביטקוין קלאסיק, אני כמובן מעדיף את ביטקוין קור. מבחינתי ביטקוין קור מבוסס על זה שהחלטות טכניות יתקבלו על ידי מי שמבין משהו מהחיים שלו, לעומת ביטקוין קלאסיק שמבוסס יותר על תחרות פופולריות וכל מיני דברים כאלה. אבל מה שיותר חשוב מזה זה שזה בכלל לא משנה מה אני חושב, כן? כמו שאני אומר שעדיף ביטקוין קור, יש גם לא מעט שיגידו שיעדיף ביטקוין קלאסיק, ואני יכול להגיד למה ביטקוין קור זה טוב עד מחר, והם יכולים להגיד למה ביטקוין קלאסיק זה טוב עד מחר. כנראה שלא ממש נצליח לשכנע אחד את השני, יש פה איזושהי כנראה מחלוקת אידיאולוגית די גדולה, גם לגבי מה זה ביטקוין, איך הוא אמור לעבוד, מה הוא מייצג. ואיפה אקסטי נכנס פה? אקסטי מת, אבל קלאסיק זה סוג של reincarnation שלו. בכל מקרה, אז למעשה אני חושב שבשלב הזה זה כבר בלתי נמנע שנגיע לאיזשהו פיצול ממש ברשת הביטקוין, איזשהו מזלג, שהמושג מזלג יש לו כמה משמעויות בהקשר הזה, ואני פה מדבר על ממש שכל מערכת הביטקוין תתפצל לשני רשתות שונות לגמרי,
שאפשר לדבר הרבה על כל העניינים הטכניים של איך זה עובד, ועניינים על כלכליים, כל המשמעויות, אבל ברמה הכי בסיסית, מה שזה אומר, זה שאם עד עכשיו היה לנו מטבע ביטקוין ורשת ביטקוין שמתפעלת אותו, אז פתאום יהיו שני מטבעות נפרדים ושתי רשתות נפרדים. מי שהיו לו 3 ביטקוינים, פתאום יהיו לו גם 3 ביטקוין קור וגם 3 ביטקוין קלאסיק, ומשם זה ימשיך כשני דברים נפרדים. ופיצול כזה יכול לקרות לטווח מאוד קצר, כן, שיהיה פיצול, ואחרי יום יבינו שצד אחד של הפיצול לא עובד ויעברו לזה השני. זה יכול להיות לטווח בינוני, וזה יכול להיות גם לטווח ארוך, שממש לנצח למעשה יהיו שני מטבעות שונים, מפילוסופיות שונות. כן, בסדר, אם זה קורה, אז עדיף גם שאחד מהם ישנה את השם, אחרת זה יהיה די מבלבל, אבל וזה יכול לקרות גם לא רק במצב היום עם שני המכונות של היום, זה יכול לקרות גם עוד כמה פעמים בהמשך, כן, שיהיו עוד פיצולים ועוד מטבעות שונים, ואני חושב שזה מצב שהוא בהחלט סביר, ואני רואה את ביטקוין כאיזשהו יצור אורגני, כן, שיכול להתפתח, להעמיד צאצאים, לעבור אבולוציה, כן, יש צאצאים ששורדים ויש כאלה שלא, ובסופו של דבר, בכל המנגנון הזה, ביטקוין רק יכול להתחזק, והטכנולוגיה שלו והמנגנונים שלו יכולים רק להשתפר, וזה בעצם נותן את הכוח האמיתי למשתמשים, שכל משתמש מצביע בארנק שלו באיזה וריאציה של ביטקוין הוא רוצה להשתמש, וככה בסוף אנחנו יכולים להגיע לביטקוין הכי טוב. עכשיו, כמובן שכל התהליך הזה שתיארתי, הוא שונה מאוד מאיך שמטבעות מסורתיים עובדים, שכמובן שם אין אבולוציה וצאצאים של מטבע וכל מיני דברים כאלה, אבל זה פשוט חלק מהעניין שביטקוין זה איזשהו משהו חדש שעובד בצורה שונה מכל מה שעבד עד עכשיו, ואנחנו צריכים לנסות את הגישה החדשה הזאת. כמובן, אני פה תיארתי את הגישה הזאת בצורה מאוד מקוצרת, יש הרבה טענות שאפשר להעלות נגד, מה שהצגתי כרגע זה ממש לא טריוויאלי, וכמובן שאני גם אצטרך להגן על כל הטענות האלה, כמובן לא בפרק זמן שמוקצב לי כרגע, אז לכן אני רק אסכם, ואני אגיד שאני חושב שזה הרבה יותר בריא, שבמקום שכל פעם שיש מחלוקת, נעשה ויכוחים אינסופיים על זה יותר טוב וזה יותר טוב, ותסתכלו גם כמה אנרגיה אנחנו השקענו בנושא הזה, כן, גם הרב שיח הזה שאנחנו מנהלים, וגם הפאנל שעשינו לפני חצי שנה וכל זה, אז במקום כל האנרגיות האלה, עדיף פשוט לאמץ את האפשרות הזאת שיהיה פצול ברשת, ולהתכונן לזה שזה לא יגרום יותר נזק, או כמו שאני אוהב לקרוא לזה, אנחנו צריכים ללמוד להפסיק לדאוג ולאהוב את המזלג. אז תודה רבה, ואביב, בבקשה. טוב, שלום לכולם. אז אני כמובן לא מסכים ממני. אני לא חושב שהולכים להיות הרבה מטבעות, אולי באופן רגעי יהיה לנו מזלג ויהיה פיצולים, ויש לנו כבר עכשיו הרבה מטבעות, נכון? יש לנו את לייטקוין ויש לנו את ביטקוין, אבל אני באמת חושב שיהיה אחד גדול ודומיננטי, וזה מה שחשוב. וכשאנחנו מדברים על איך אנחנו רוצים לנהל אותו, כן, אין לביטקוין מנכ"ל, כולם פה המנכ"לים של ביטקוין, אז אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו רוצים שהשרשרת הגדולה הזאת והטובה הזאת שמנצחת, שכל העולם בסוף ישתמש בה, או בעיקר, מה היא תעשה. אז אני חושב, דרך אגב, בין הבחירה, בין קלאסיק לקור, לכל הדברים האלה, אני לא בוחר באף אחד מהם. אף אחד מהם לא, לדעתי, מנהל את הדיון כמו שצריך. כולם רבים על דברים קטנים, בעיקר מציעים אולי מודלים שונים למשילות, אבל באתגרים הטכניים האמיתיים שצריך להתעסק בהם, הם לא מתעסקים. אז אני רוצה להשאיר אתכם עם כמה שאלות, לא רק לתת לכם תשובות, אנחנו הולכים אחר כך לנהל דיון. אז כשאנחנו מנהלים דיון, צריך להבין קודם כל, כשאנחנו מחליטים החלטות, מה הטרייד אוף? כן? מה אנחנו בכלל, בין מה אנחנו בוחרים למה אנחנו בוחרים, כשאנחנו בוחרים בקלאסיק, לעומת קור, לעומת דברים אחרים, כן? יכול להיות שאנחנו בוחרים בקבוצה של אנשים, זה נורא נחמד, אבל יש שאלה טכנית. אנשים רוצים להגדיל את גודל הבלוק. למה להגדיל את גודל הבלוק? למה להקטין את גודל הבלוק? כן, אז אני חושב, אני אגיד לכם את דעתי, לדעתי, הטרייד אוף הוא הבטחה,
כן, ואני אסייג את זה, כן, מה זה אבטחה? זה מגופים גדולים שיכולים להרוס לנו את הכסף או להחרים לנו את הכסף, לעומת ווליום, הרבה משתמשים. מה אנחנו רוצים לבחור? את זה שהמטבע שלנו יעביר מעט תעבורה, או, כן, שבבלוקצ'יין יהיה הרבה דברים, והוא יהיה פחות בטוח. אנחנו צריכים לבחור. זה הדבר שלדעתי אנחנו מנסים להכריע בו. הדבר השני שאני רוצה להגיד, כן, זה עוד דבר אחד שאף אחד לא חושב עליו, זה כל הנושא של הפי מרקט, של העמלות בביטקוינס. כרגע העמלות לא מסודרות כמו שצריך. מי שאומר שגודל בלוק צריך לגדול בגלל שהעמלות יהיו ככה, או גודל בלוק צריך לקטון בגלל שהעמלות יהיו ככה, לא מודע לזה שהצורה ששוק העמלות כרגע בביטקוין נוצר היא חלוטין שרירותית ולא תיתן את התשובה הנכונה. אם אנחנו נעצור עכשיו את הגידול של גודל הבלוק, אנחנו נקבל בלוקים מלאים, זה נכון שהמחירים יעלו, אבל יעלו למה? האם המחיר שאנחנו נקבל הוא המחיר הנכון? אנחנו בעצם מקטינים ווליום בשביל עלייה במחיר, ולא בחרנו בהכרח את הנקודה הנכונה בטרייד אוף. אז מי שרוצה לדבר איתי אחר כך שאני אשכנע אותו למה העמלות בביטקוין לא מכוונות נכון, לא משנה אם נעצור על מגה-בייט או 2 מגה-בייט או נוריד לחלוטין את המגבלה על גודל הבלוק וניתן לקוראים להחליט, אני הולך לטעון טענה אולי קונטרוברסיאלית, השוק שהולך להיווצר של העמלות הוא פשוט קטסטרופלי, הוא לא נותן את המחיר הנכון, הוא לא יתמוך בקריאה, וכל אמונה מיסטית בכוחות השוק לדעתי מופרכת. עוד דבר שחשוב לי להגיד, אם כבר מדברים על אמונות מיסטיות, יש אמונה מיסטית, שאולי תשמעו אותה עוד אחר כך, על הלייטנינג נטוורק. הלייטנינג נטוורק הולך להציל את כולנו, והולך לתת לנו תעבורה בביטקוין כמה שנרצה. הלייטנינג נטוורק לא קיים, יש בו המון דברים שלא נפתרו. כן, אז יש לנו קצת בעיה אולי בביטקוין באופן כללי, או בספייס הזה, אנחנו חושבים שברגע שדמיינו טכנולוגיה היא כבר שם, היא כבר פרוסה ופתרנו בה את כל הבעיות. אף אחד לא בדק את בעיות האבטחה של הלייטנינג נטוורק, אף אחד לא יודע איך תוקפים אותה ואיך מגינים מתוקפים, איך מנתבים בה ומה עושים, ואיך מנהלים בזהויות ושומרים בה על אנונימיות. אז כשאומרים לכם הלייטנינג נטוורק יפתור את הכל, קודם שמישהו יביא ספציפיקציה ואז נוכל לדעת. אוקיי? אז דבר אחרון שאני רוצה להגיד, זה עוד דבר, נקודה קטנה על ביטקוין. תשימו לב שכיום ביטקוין הרבה יותר מאובטח ממה שהעמלות קונות. נכון? יש לנו הבטחה מאוד גבוהה בביטקוין בגלל שאנחנו מדפיסים כסף. זה דבר מצוין לביטקוין, כי אנחנו יכולים עכשיו לקבל אנשים, כן? באים אנשים ומצטרפים לביטקוין, כי הם אומרים, אני יכול לקבל עכשיו עמלות מאוד נמוכות והבטחה מאוד גבוהה. בטרייד אוף הזה, אנחנו בשלב כרגע שהדפסת כסף נותנת לנו הרבה סקיוריטי, ואין לנו ווליום. הבעיה הכי גדולה של ביטקוין זה שאף אחד עדיין לא אימץ אותו. אז אנחנו כרגע בשלב שאנחנו נותנים הנחות למצטרפים חדשים. כל מי שעכשיו מעביר עסקאות בביטקוין לא משלם עבור רמת אבטחה מאוד גבוהה שהוא מקבל. וזה הדבר הנכון לעשות כשאנחנו בעצם חיים באיזה מין סטארט-אפ כזה שמנסה לצרף אליו עוד אנשים, עוד ווליום. אנחנו רוצים שעוד אנשים יאמצו את ביטקוין. לדעתי אנחנו צריכים לשמור על העמלות נמוכות, כדי שעוד אנשים ימשיכו לאמץ את ביטקוין, להגדיל את העמלות, כדאי לעשות, אבל אחר כך, אחרי שכל העולם כבר משתמש בו, או אחוז גבוה מהעולם. בינתיים, לדעתי, כדאי לשמור על עמלות נמוכות. זהו, תודה רבה לכם. קודם כל, בעצם מני התחיל ואמר stop worrying and love the fork, כן? אז זה שיש פורקים ודיבייט בקהילה וקבוצות מחתרתיות או לא מחתרתיות שבאמת מציעות עוד אלטרנטיבות, זה טוב לביטקוין, לא משנה מה יקרה פה, כן? אז באמת אנחנו עושים פה עוד ניסויים, ואחד מהפורקים האלה יצליח לפרוץ. אני בניגוד למני מאמין שבאמת לא יהיה מצב ססטיינבל, אני מצטרף פה לאביב, לא יהיה מצב ססטיינבל שיהיה לנו 2 או 3 מטבעות גדולים. אם באמת יקרה איזשהו פיצול, אז בסוף מה שאנשים פה משתמשים, אני רוצה לראות כמה מהאנשים פה עושים את העברות ביטקוין שלהם בקליינטים שמורידים, כאילו בביטקוין קור קליינטס, לעומת כמה אנשים משתמשים בארנקים של קוינבייס ובלוקצ'יין אינפו והארנקים שמורידים. החברות בשוק, בסוף הם אלה שגם נותנות איזשהו טון פה. החברות לא יכולות לעשות מה שהן רוצות,
כן, אם באמת יעשו will go rogue, אז יש לנו את האופציה לבוא ולהשתמש בכלים שאנחנו נבחר, אבל בסופו של דבר, כל עוד יש איזשהו מצב סביר, אז הם כן גם משפיעות פה. בעצם הנקודה שאני רוצה להעביר פה, אם בביטקוין קור היום ה-governance הוא יותר פשוט איזושהי קבוצה חצי שרירותית של מפתחי ליבה, שפשוט התגלגלה להיות המפתחי ליבה, הם קובעים את כל ההחלטות שם, והתהליך קבלת ההחלטות שם הוא לא מאוד מסודר, או שאין תהליך קבלת החלטות בעצם, צריך 100% מהאנשים שיסכימו על כל שינוי בפרוטוקול. אז ביטקוין קלאסיק הוא קודם כל באמת מנסה לפתור את בעיה טכנית של גודל הבלוק. אנחנו רואים שיש יותר ויותר עסקאות עם השנים, ואם אנחנו נחכה עם זה, זה פשוט יתפוצץ לנו את הבלוקים ויעלה את העמלות. שוק העמלות עדיין לא מפותח, לא ברור, לא נעשה שם מספיק מחקר, אנחנו פשוט לא יודעים מה יקרה, ומבין הסיכונים האפשריים, אני מאמין ששינוי קונסטנטה קטנה של 1 ל-2 מגה-בייט, היום גם עם חוק טיורינג שגדל, והחומרה והתקשורת שלנו הרבה יותר מהירה כשביטקוין נולד, זה סיכון הרבה יותר קטן מלהתחיל להגיע לבלוקים מפוצצים, העברות שלוקחות שעות במקום דקות, עמלות שעולות לנו. זה בעצם בפן הטכני, אני מאמין שהשינוי הזה הוא מספיק קטן, מספיק חד. בעצם שאלו קודם על XT, אז XT היה איזושהי תוכנית קצת יותר אסטרטגית להעלאה הדרגתית של גודל הבלוק. הבינו שזה קצת קונטרוברסלי מדי, אז באו והקטינו את זה ועשו שינוי מאוד ממוקד, 2 מגה-בייט במקום 1 מגה-בייט. עם החומה של היום זה באמת לא בעיה. יש, לביטקוין קלאסיק, לפי מה שאני מבין ככה, יש תמיכה די נרחבת בקבוצות האלה. המפתחי קור כמובן לא בעד זה, אבל מאחורי ביטקוין קלאסיק כן יש מפתחים רציניים. אני אזכיר פה את ג'ף גרזיק וכמובן את גווין אנדריסן שעומדים מאחורי זה, יחד עם עוד. החברות, התעשייה שמה, כן, יש לי פה קוינבייס, ביטסטמפ, בלוקצ'יין אינפו, כולם בעצם רוצים לאמץ את הטכנולוגיה החדשה. ואני לא יודע, גיא אולי יגיד קצת יותר על מה קורה במיינרים, אבל מה שאני הבנתי, גם שם יש איזשהו, אני לא יודע אם רוב או לא רוב, אבל זה בטוח לא זניח, התמיכה בקרב המיינרים. ולהרחיב על זה, אם לא יהיה רוב מבחינת מיינרים, אז לא יהיה פיצול בכל מקרה. כלומר, אין פה שום סיכון, אף אחד לא בא ואומר, עושים פורק היום, אלא עושים פורק כשיהיה איזשהו רוב של 75 או כמה אחוז מהמיינרים. כלומר, בעצם המארגנים פה של קלאסיק מנסים להשיג קונסנזוס רחב של חברות, של משתמשים, של מיינרים. גם תהליכי קבלת החלטות שם, הם באמת עובדים על איזשהו תהליך מסודר על קבלת החלטות, לעשות פולינג לקבוצות השונות האלה, ליוזרים, למיינרים, לנסות גם, יש תכנון בעתיד להכניס איזושהי מערכת של proof of stake, שבעצם אנשים יוכלו ממש להצביע עם הארנק שלהם, כל מי שמחזיק עכשיו ביטקוינים יכול להגיד איזה פיצ'רים הוא רוצה, וכמובן שזה לא שאוטומטית כל מישהו שמצביע לפי איזשהו רוב באיזשהו אתר, זה שנכנס לפרוטוקול, צריך תהליך שלוקח, עושה אינטגרציה של כל הדעות האלה, אבל פה לפחות יש איזשהו ניסיון רציני לקבוע תהליך, ולא רק משאיר את השליטה בקבוצה קטנה של מפתחים, שגם עובדים ברובה בחברה אחת. זהו, אז אני קצת אחסה את הנושאים האלה. תודה. טוב, שלום כולם, אני נדב, מפתח תוכנה והמייסד של ביטרייטד, שזה סטארט-אפ בתחום הביטקוין, בתחום של הגנת צרכן וניהול מוניטין. אוקיי, אני אגביר את הכל. אני באתי היום לדבר איתכם על קונסנזוס, שזה למעשה המנגנון קבלת החלטות שנמצא כיום בשימוש לפיתוח הפרוטוקול של ביטקוין. וזה, כל הנושא הזה של משילות בעולם הביטקוין כל הזמן עולה וצץ במקביל לדיונים הטכניים שמתנהלים. ביטקוין XT ומייקרן למעשה תקפו את ביטקוין קור ואת המנגנון הזה בטענה שהוא איטי מדי, מסורבל מדי, קשה מדי להעביר בו שינויים וקשה, זה פוגם בחדשנות, והם למעשה קראו למודל של דיקטטור, שבו יש את מייקרן, שאם יש אי הסכמה הוא בא בסופו של דבר ויכול לתת זה ולהחליט מה יהיה. ביטקוין קלאסיק לעומת זאת באו לזה מכיוון שונה, והם אומרים שהם למעשה קוראים למנגנון יותר דמוקרטי, שבו משתמשים יוכלו להצביע ולהיות יותר מעורבים באופן שבו ביטקוין מתנהל.
אז אני רציתי היום להסביר קצת על מה למעשה פועל היום, ואיך למעשה זה מתנהג, כי אני חושב שיש הרבה אי-הבנות בנוגע לזה. אז קונצנזוס זה למעשה דרישה להסכמה נרחבת מבין כלל המשתתפים בפיתוח, שזו ההחלטה הנכונה בשביל לקדם את ביטקוין. זה לא אומר בהכרח שכולם מסכימים בפה אחד ויכולים להיות מתנגדים, אבל זה כן אומר שכל הטענות הועלו, הייתה התייחסות לכל החסרונות שעלו, הדיון מוצע לאיזושהי רמה, ולא בהכרח להגיע למצב שכולם מסכימים שזה הפתרון הכי טוב, אלא להגיע לפשרה שכולם מסכימים לחיות איתה. האפשרות הכי גרועה מבין מה שיש. למה לא מג'וריטי? למה צריך קונצנזוס? אני אסביר, אני אגיע לזה. במידה רבה גם קונצנזוס זה לא רק מטרה או איזשהו מבחן שעושים בנקודת זמן כלשהי ובשביל לבדוק האם יש לנו או אין לנו קונצנזוס, זה גם משפיע באופן נרחב על התהליך עצמו, על התהליך של ההתדיינות מראש. למעשה זה דורש תהליך דיון מאוד פתוח, שהדעות של כולם יוכלו להישמע, והדיון הוא בהנחה של good faith מכל הצדדים, וזה מייצר תרבות דיון מסוימת ותהליך מסוים שתורם להגעה לקונצנזוס. תהליך הזה, שימוש בקונצנזוס זה משהו שמאוד נפוץ בקרב הקהילה המדעית בכלל וקהילת מדעי המחשב בפרט. הגופים הגדולים של הסטנדרטים האינטרנטיים כמו W3C, ה-ETF ו-WAWG עובדים בדרישה לקונצנזוס. ה-ETF הוא דוגמה מאוד מובהקת לזה, כי יש להם ממש אמירה נחרצת שהם תמיד רוצים להגיע לקונצנזוס ולא רוצים לכפות דעה למיעוט שמתנגד. במסמך המקונן שלהם, The Tower of IETF, יש ציטוט מעניין של דיוויד קלארק שהוא רלוונטי, שבו הם אומרים We reject kings, presidents and voting, we believe in rough consensus and running code. למעשה אנחנו דוחים מלכים, נשיאים והצבעות, אנחנו מאמינים בקונצנזוס וקוד עובד. ה-IETF יש לציין, זה ארגון אינטרנט שמייצר סטנדרטים כבר 30 שנה, בין היתר עבדו על הסטנדרטים של HTTP, HTML, DNS, URL, סטנדרטים של אימייל כמו POP ו-IMAP, SSH, IPv6, ארגון מאוד מאוד גדול שהצליח לבצע התקדמות מאוד מאוד יפה תחת מודל כזה. אני באופן אישי מאמין שהשאיפה הזאת לקונצנזוס והתקדמות תחת קונצנזוס ולא תחת הצבעות כאלה ואחרות או תחת בורד היא מאוד חשובה. זה מבטיח את היציבות של המערכת. למעשה יש יתרון מאוד גדול בזה שביטקוין יהיה קשיח וקשה לשינוי, שלא יהיה אפשר לבוא על כל גחמה קטנה ולשנות אותו ולהחליף דברים, שזה גם לא יהיה מצב של שינוי דעת קהל כאילו קיצוני מצד אחד לצד שני גורם לזעזועים. אנחנו רוצים הגנה מפני עריצות הרוב, ולמעשה איך שאני רואה את זה, כל משתמש שמאמץ את ביטקוין ובוחר להשתמש בו, הוא מסכים לסט חוקים מסוים שהוא מקבל על עצמו, זה למעשה איזשהו חוזה חברתי בין המשתמשים לבין ביטקוין. וכל מהלך כזה של ארטפורק באופן שהוא מעורר מחלוקת ולא הצליח לגבש קונצנזוס מספיק נרחב מכולם, זה הפרה של החוזה החברתי כלפי המשתמשים שכן רוצים לעבוד תחת החוקים הישנים. אני חושב שמצב שבו, בניגוד לכמה שדיברו לפניי, מצב שבו המיינרים יצליחו לכפות שינוי על פרוטוקול הביטקוין בניגוד לדעה של הקהילה המדעית, של הקהילה הטכנית, ויצליחו בתהליך למעשה להשמיד את הפרוטוקול המקורי, והוא למעשה יעבד ולא יקיים יותר. אני חושב שזה מצב מאוד מסוכן, שייצור תקדים שמראה שהחוקים של ביטקוין ניתנים לשינוי, גם כשיש התנגדות מאוד מאוד ברורה מבין המומחים של ביטקוין, למעשה שינוי שנדחף על ידי מיינרים, על ידי תמיכה ציבורית בפורומים, ברדיט של חברות, זה ייצר תקדים מסוכן ועלול לגרום לאובדן של האמון בביטקוין. ואני חושב שכן מאוד יהיה חשוב במצב כזה שישמרו שני המטבעות במקביל, שמי שכן רוצה את החוקים הישנים שהוא כן קיבל תחת המודל של קונצנזוס ותחת העבודה של ביטקוין קור, והקהילה המדעית שהיא מייצגת יוכל לבחור להמשיך לעשות את זה, ושלמעשה לא יילקח מאף אחד האפשרות להשתמש במטבע הנוכחי שלנו. ובמצב כזה המטבע הקטן ככל הנראה גם יצטרך למעשה לפטר את המיינרים, שזה אומר להחליף את הפונקציית hash של ה-proof of work,
ולמעשה יהפוך את כל הציוד קריאה שלהם ללא רלוונטי, שזה יאפשר למעשה התחלה חדשה למטבע הקיים, על אף אי רצון של המיינרים. ככה שחשוב להבהיר שזה שהמיינרים ירצו את השינוי לא בהכרח אומר שכל הקהילה הרחבה והאקוסיסטם ילכו אחריהם, ובהחלט יכול להיות מצב תהיה דעה שונה למיינרים ולמשתמשים בפועל. וגם יש אפשרות לעשות את זה. אם נגיע למצב הזה, המשתמשים יוכלו לבחור להחליף למיינרים חדשים ולהמשיך איך שהם רוצים. וגיא ידבר על זה גם בהמשך, אני מבין. זהו, זה הכל. תודה. אז אני התחלתי קצת לסמפת את כל האנשים שבורחים מרדט בגלל צנזורה. כי יותר מוקדם היום הסתובבו כמה נושאים במייל של על איזה נושאים צריך לדבר היום, והייתה שם כותרת אחת כתובה של איזה מודל governance, איזה מודל ממשל נכון בשביל ביטקוין. ואני הוספתי שם הערה, האם ביטקוין בכלל צריך ממשל פורמלי. וכשבדקתי שוב את המסמך, לא מזמן לפני שיצאתי לכאן, ראיתי שההערה הזאת נמחקה. וזה הזכיר לי קצת איך זה מרגיש להיות בצד השני של הצנזורה. ובעצם ככה זה מרגיש להיות מיעוט, בין אם זה מיעוט בדעה או מיעוט כלכלי, שהרוב, במקרה הזה זה היה בן אדם אחד שיכול לשלוט בגוגל דוק, שהוא הרוב המחליט שם והוא יכול שיהיה כתוב שם מה שהוא רוצה. בסופו של דבר אני הצעתי שינוי והשינוי נפסל. אבל במערכת כמו ביטקוין, אם אתה נמצא באיזשהו מיעוט כלכלי, בשביל סיבה כזו או אחרת, המערכת לא אמורה להכריח אותך לעבוד לפי החוקים של הרוב. כל עוד שאתה בדו-קיום עם הרוב, היא לא אמורה לאפשר לרוב עכשיו להגדיר עוד חוקים נוספים עליך. וסתם דוגמה של זה, יש היום בביטקוין רוב של כתובות ביטקוין שנקרא כתובות רגילות שמתחילות עם 1. ויש איזשהו מיעוט כזה שאולי שמתם לב אם שלחתם ביטקוין לבורסה, שזה כתובות שמתחילות עם 3. ומה קרה כאן? בעצם אמרו, אנחנו רוצים להוסיף סוג חדש של ביטקוין בעולם, שאנשים יכולים להגדיר מראש את התוכנה שמשחררת את הביטקוין הזה, בלי לחשוף אותה לעולם. זה סוג כתובת שונה לחלוטין. קליינטים של ביטקוין שנכתבו לפני שהכניסו את הפונקציה הזאת, לא ידעו לעבוד איתה בכלל. מבחינתם זה ביטקוין שכל אחד יכול לקחת, פשוט כסף ששוכב על השולחן. אבל הם לא לוקחים כסף של אנשים שהשאירו אותו על השולחן, הם פשוט מתעסקים עם הכסף שלהם. ואנשים שיודעים איך להתייחס לכסף הזה, שזה נגיד הבורסאות שמשתמשות בארנקים האלה, יש ארנקי מולטיסיג שמשתמשים בהם, והם יודעים לעבוד עם הכתובות האלה. וזה בעצם פיתוח שקרה בביטקוין דרך סופט פורק. ויש גם הצעות כרגע בשביל להגדיל את גודל הבלוק, להגדיל את הקיבולת של ביטקוין, דרך סופט פורק במקום הארד פורק. והן יותר מורכבות מבחינה טכנית, אבל היתרון המוסרי או פוליטי שלהם, הוא שזה בעצם שינויים שלא מכריחים את האנשים שלא משתמשים בשינוי הזה, בכלל להיות מודעים לכך שיש עכשיו שינוי, שיש 2 או 3 סוגי נעילת ביטקוין ברשת. השם המקורי של הפרוטוקול הזה, בשביל הגדלת הבלוק, זה נקרא extension block, לא כל כך דיברו על זה כמה חודשים, והיום אולי שמעתם על זה בשם segregated witness בתור soft fork, שזה, segregated witness זה משהו שאפשר לעשות כ-hard fork או כ-soft fork. כשעושים אותו כ-soft fork בעצם הוא יוצר הגדלת גודל בלוק שבוחרים אם מצטרפים אליו או בוחרים אם נשארים בביטקוין המקורי. וזה מודל, זה גם מודל governance, זה בעצם מודל governance שאומר, הנה ה-running code שלנו, הנה מערכת שאתם יכולים להשתמש בה, אתם בוחרים לעבור אליה, ומי שלא בוחר לעבור אליה, לא קשור אליה בכלל, היא לא נוגעת בו. כמה זמן נשאר? אז זה משהו שבא מבלוקסטרים, אותה חברה שרון הזכיר שהיא החברה האחת ששולטת בהרבה כוח פיתוח שעובד על ביטקוין. וכן, זה לא מצב מאוד דמוקרטי, אבל ביטקוין לא דמוקרטיה, ביטקוין הוא לא ממשלה מאף סוג. יש חברה אחת שמייצרת קוד, ואתם גם לא חייבים להשתמש בקוד הזה, אגב.
ואף אחד לא מעיר אתכם בבוקר ואומר, תעדכנו היום את הקוד, תריצו את הקוד החדש שהאנשים האלה בקליפורניה כתבו, כי זה מה שביטקוין יהיה היום ואתם חייבים לעשות את זה. הם לא אומרים את זה, הם אומרים, אם אתם רוצים להשתמש באיזושהי יכולת חדשה, אתם יכולים לעשות opt-in. זה מושג מאוד מאוד חשוב ב-governance של ביטקוין, שלא מכריח אנשים לפעול לפי מה שהרוב רוצה. זה מצב היפותטי קטן שרציתי להעלות. אם עושים עכשיו הצבעה של החזקת ביטקוין, ויש אגב אתר כזה שמאפשר לעשות את זה, הוא נקרא ביטקוינוקרסי, כמו דמוקרסי, אבל ביטקוין, ואפשר לקחת שם את הביטקוין שלכם ולחתום על איזשהו משפט שאתם בעד או נגד, והחתימה הזאת קשורה לביטקוין עצמו, אז רואים אם הבן אדם שהצביע עם חצי ביטקוין או עם 500 ביטקוין. וככה אפשר לעשות הצבעת סטייק על כל מיני שאלות. יש שם גם משפטים לגבי גודל הבלוק, יש שם משפטים לגבי פרטיות, וכרגע לא כל כך הרבה אנשים הצביעו שם עדיין, אבל זה כבר אלפי או עשרות אלפי ביטקוין שם, שפעילים. אז מה בדיוק קורה במצב שמיינרים רוצים ללכת על hard fork אחד, ורואים שהמשקיעים שמחזיקים אלפי או מאות אלפי ביטקוין רוצים ללכת בשינוי אחר, ורואים שהבורסאות והחברות אשראי, חברות כאילו סליקה של ביטקוין רוצות ללכת עם איזשהו hard fork אחר. ובעצם אני חושב שהגישה של מני, של ה-stop worrying and love the fork, היא להגיד, טוב, כל אחד יכול ללכת באיזה כיוון שהוא רוצה, רק שיהיו לאנשים את הכלים לעשות בחירה משלהם, וגם לעבור ממטבע למטבע, שזה משהו שחסר היום, אבל עובדים על זה. יהיו בורסאות מבוזרות בקרוב, שברגע שקורה hard fork, שזה לא משהו שאני מעודד שיקרה, אבל במידה וקורה hard fork, אתם תוכלו בעצם למכור את המטבע שלכם ב-hard fork ולחזור להמר בעד הצד שאתם נשארים בו, או להמר בעד ה-hard fork, אם אתם רוצים לעזור לו להצליח כנגד המטבע הישן. וזה משהו שבעצם לא קיים היום, אז גם אם קורה היום hard fork, זה קצת פוגע ביכולת של הרשת להגיב בצורה מהירה ויעילה, כי אין לנו עדיין כלים לעשות את ההצבעה עם הכסף. בעצם צריך לברר על כל ארנק או כל בורסה באיזה קליינט הם נמצאים, ואם הם מאפשרים להפריד בין המטבעות. אז בעתיד הקרוב כנראה שיהיה גם תמיכה בזה. וכן, זהו. אני בעד שינויים לביטקוין שאנשים צריכים להסכים כדי לקבל אותם. שלום, אני גיא קורם, שעבר מיינר. רציתי קודם להגיב לכמה דברים שנאמרו פה על ידי רון. זה לא רק שינוי של קונסטנטה אחת, הליד מיינטיינר, שהוא ג'ונתן טומים שלא ציינת, לקח גרסה קודמת של קור ומתחיל לעבוד עליה. כלומר, יש שם, זה מעבר לשינוי הזה של הקונסטנטה. לגבי, אתה לא רואה מצב שבו אנשים מורידים כמה ארנקים ומתחילים לעבוד. אני עובד הרבה מאוד עם אפולד, שירות אינטרנטי מאוד נוח. אני כן רואה סיטואציה שאם קורה הפורק וכל קוין מתפצל, לצורך העניין, קור קוין וקלאסי קוין, אז פשוט יהיה, החשבון שלי באפולד יכיל קור קוינס וקלאסי קוין ואני אמשיך לעבוד. זה לא משהו שהוא far-fetched או שיכול לקרות, שהוא לא יכול לקרות. לגבי הערך, שמי שנותן את ה-best value, הצוות החזק יותר, בסופו של דבר ערך המטבע שלו יעלה. עכשיו, לגבי מצב התעשייה או איפה הקוראים נמצאים, אז נראה היה בהתחלה, בתחילת החודש, שיש overwhelming majority לכיוון של קלאסיק, לכיוון של 2 מגה-בייט outfork. אחר כך זה התמתן, הקוראים הסינים הבינו את האיום שבו יש מצב שקור ממשיך לעבוד ומשנה proof of work, ונכון להיום, נגיד, הקונצנזוס בסין הוא לטובת 2 מגה-בייט outfork, אבל בהסכמה.
כלומר, הם עדיין משאירים את השם שלהם בקלאסיק ובסייט, אבל הם פחות תומכים בקלאסיק. זה לא שיש תמיכה ב-2 מגה-בייט ארק-פורק, רק לא בצורה שבה קלאסיק עושה את זה, הם גם לא אוהבים את השינוי governance וכן הלאה. אני רוצה להקדיש את יתרת הזמן שנשארה לי על לתאר מה לדעתי קוד צריך לעשות כדי לשרוד את האקטיבציה של קלאסיק. כלומר, נניח שקלאסיק קבע אקטיבציה ב-75% מה-2016 בלוקים או 1,000 בלוקים האחרונים, ונניח שהthreshold הזה הגיע, ו-75% מהבלוקים האחרונים סימנו שהם תומכים ב-2 מגה-בייט hard fork, כלומר בקלאסיק. אז מה שאני מציע לקור, וכתבתי על זה איזשהו מאמר, זה כמה דברים. קודם כל, אני מאוד הייתי רוצה לראות את קור ממשיך, לוקח hard fork משל עצמו, הוא חייב לקחת hard fork, אחרת הוא לא יכול להמשיך לקרות, הוא לא יכול להמשיך לקדם בלוקים, והוא גם נתון לחסדי הקוראים של קלאסיק שהתקפו אותו, לכן הוא חייב לשנות proof of work, זה לא נתון פשוט הכרח. הוא צריך לשנות גם כדי שלא יהיה בלבול בין המטבעות, הוא צריך לשנות גם את ה-Transaction ID, כדי באמת ליצור מטבע אחר, שיהיה אפשר לעבוד איתו. אבל הוא יכול לטעון, אני הביטקוין האמיתי, כמו שקלאסיק יכול לטעון, אני הביטקוין האמיתי. שניהם יצאו מהארד פורק. אז זה פעם ראשונה בהיסטוריה שזה לא אלטקוין וביטקוין, אלא זה שני ביטקוינים. זה לא פוגע בחוזה החברתי של המיינרים שהשקיעו המון כסף, ועכשיו כן, גם לחטוף לארד פורק ב2 מגה-בייט חוטף את החוזה החברתי. אפשר להסתכל על זה משני הכיוונים. לא יודע, יש משתמשים. יש חברות. כן. שאלה קטנה, מישהו קרא את החוזה החברתי של ביטקוין? שאלות בסוף. בדבר הזה יש חברות, יש משתמשים פשוטים כמוני, יש אוליגרכים כמוכם, זה מעניין, כן? שני אוליגרכים שונים, כל אחד עם גישה לגמרי שונה. מאמץ את הפורק, מזדעזע מהפורק. יש קוראים, לכל אחד יכול להיות דעה אחרת, ואם הקוראים לוקחים את הכיוון של ה2 מגה-בייט בכפייה, אז יכול להיות שמשתמשים, החליטו לעשות משהו אחר, זה לגיטימי, שוב, שניהם יוצאים מהארד פורק. בכל מקרה, אז מה שאני מציע לקור, זה לשנות את ה-Transaction IT כדי לקבל מטבע אחר שאפשר לכרות איתו. הם חייבים לשנות את ה-Proof of Work, הם לא יכולים להישאר עם שער 256, כי הם נתונים לחסדי הקוראים של קלאסיק. במצב הזה הייתי רוצה לראות שינוי שימנע לחלוטין הסקיזציה. אוקיי? מה שקרה עכשיו באקוסיסטם, שנכון לעכשיו, ברגע הזה, יש חברה אחת שיכולה לקחת בקלות 51%. יכול להיות גם שיש לה, אני לא יודע, כן, מן הסתם היא מפזרת האש-רייט, וברבעון הקרוב תיכנס חברה שנייה, שוב פעם, שהובילה ב-2013, ויכול להיות שיש לה איזשהו יתרון. בקיצור, זה דואופול, כן? בין ביטמיינטק לביט פיורי. כל היתר, כל הקוראים הסינים מקבלים את הכוח שלהם מביטמיינטק, נכון לעכשיו, כן? יש שם עוד כל מיני חברות, אבל בגדול זה ביטמיינטק. וה-16 ננומטר של ביט פיורי, שמגיע בקרוב, כנראה ייקח את מרכז הכוח לתקופה קצרה, ואז ביטמיינטק יחזרו. לא מצב בריא, כן? שנכון לעכשיו, חברה אחת יכולה לשלוט פחות או יותר בכמה האש-רייט שהיא רוצה. אז איך מונעים את זה? איך מונעים הסקיזציה? עוד דקה שנשאר לי. הייתי רוצה לראות proof of work שכל הזמן משתנה. אוקיי? עושים את ה-hard fork, מתאינים מראש סט מאוד מאוד גדול של פונקציות. אני מעדיף פונקציות שהן לא memory hard, אם יהיה לי זמן אני אסביר למה אחר כך. הרבה מאוד שיים למיניהם ושאר ירקות. כל 3 חודשים מחליפים את ה-proof of work באופן דטרמיניסטי לפי הנתונים של הבלוק האחרון, כן יש פה איזו חולשה שצריך להתגבר עליה. בוחרים סט נגיד של 10 פונקציות, 20 פונקציות, ומסדרים אותם בטור, כמו X11, כל פעם הטור הזה משתנה, כל 3 חודשים, ודואגים שיהיו שני proof of work'ים פעילים בבת אחת למשך חודש. כלומר, יש את הישן, יש חודש חפיפה, שבו החדש נכנס,
ואז החדש ממשיך לפעול 3 חודשים לבד, ואחר כך מוחלף עם אחד אחר. עכשיו, הבעיה הכי גדולה בשינוי של proof of work זה אוסילציה של ה-hash rate. אנחנו רוצים שקצב ייצור הבלוקים יישאר קבוע. אז אני מתאר במאמר תהליך של phase-in, איך דואגים שהפונקציה החדשה שנכנסת, שעובדת במקביל לישנה, תשתמש בחודש הזה כדי להגיע ל-hash rate שייתן 10 דקות לבלוק. זהו, תודה רבה. Try to face me. We're going to do this part of the evening in English. We concluded the roundtables, and I'm going to present. At this part, we concluded a short discussion at the roundtables, and I'm going to present table number 1, which I monitored. Essentially, what we did was trying to get, first of all, on the same plane. So we asked some basic questions like, is Bitcoin a payment protocol? Or is it Gold 2.0 store value? The question itself started a discussion towards the possibility of Bitcoin being one or the other. Essentially, we see Bitcoin as a new kind of phenomena that cannot exist only as store of value and only as payment. This is generally the consensus at the table because any one of these options, let me show an example. If it's only Gold 2.0, it still needs a network to support it and people to update it. If it's a payment network, there's a lot of information that also needs to go on this network, so we don't know how to measure the fee price and how much block size we need or how much information we need to pass through the Bitcoin network. Now, we did come to one consensus. We all wanted the price of Bitcoin to rise. So essentially, we talked about governance. Governance was a little bit more complex. We had some minor representatives at the table, academia, and essentially, there were two opinions. One is Bitcoin is meant to be by design ungovernable, which means we're not looking for a governance system. We're looking for a better technology. And a second view was we have to find some way to relate to each other and communicate within the system. Like sidechains is a sort of a sketch to how such a thing would work. We need to communicate what every side, every player wants. Okay, that means the miners, the users, and such. That's it. I'm out of time. I have some other stuff, but that's it. Okay, so I'll try to summarize the points that we discussed in our table. I think everybody wants Bitcoin price to rise. We haven't discussed that point, but everybody listening to this probably wants the same.
a sentiment that I gathered from the people sitting in my table is the people don't really necessarily understand the depth of the technical discussion or even governance discussion. They just want it to work, right? They just want their wallets to work, their Bitcoins not to disappear. So that's a big part of the issue here. You know, people are talking, and I talked earlier about how Bitcoin is governed by a combination of developers, miners, and users. A lot of the users don't actually know what's going on. But they, of course, they want their stuff to keep on working, and they will, you know, they use their whatever wallet they choose, and they're going to keep using that. We discussed a bit the sort of the promise that Bitcoin held, where you know, when people joined Bitcoin, they were sold this dream that nobody can control Bitcoin. And now there is some doubt about that, because we're starting to see in the industry and development several groups of you know, interest holders or other parties who are vying for control here. So that's something that's going on, and actually this whole debate raises the awareness to what's going on. We think that this whole discussion, this whole debate about the fork is actually healthy. Like, nobody was panicked, nobody was terrified as what's going to happen. We don't know, right? I didn't see actually almost anybody care to commit to any of this, you know, pick one of the sides here. But we think that the forking and what will happen after, it's all natural and it's expected. Although there are some elements that can you know, view this discussion or so-called chaos that's happening in the Bitcoin system as sort of well, they can use this to pitch other alternative systems, whether it's private blockchains or other alts. But basically, the sort of consensus we have here is that Bitcoin is succeeding, has succeeded thus far, and we're looking forward to see it continue and evolve past this. Thank you. Our square table was a bit problematic because no one was too eager on one position or the other. So, as having no serious advocates pro-classic or pro-core, we had to sit down and think about actually what we're planning. And we tried not to discuss Bitcoin's value and to see whether we can be on a sustainable system. But having been I think we were the smallest group here and the least experienced, least technical group, if I'm not mistaken. So we couldn't reach any consensus because even after sharing all this, we couldn't decide which one was better. And I think that unlike the XT debate, that there were pro and very aggressive pro and against speakers, we couldn't have any decision here, and being undecisive is actually worse than taking the wrong choice. And I'm saying this as I'm still undecided. I need someone to come and persuade me to go one way or the other, be enthusiastic about it so it can work. Without this enthusiasm, we'll lose either this battle or the other. Thanks. No, you don't. So it's not a bad thing to be undecided. There's something which I really like to say, especially when I spend a lot of my time explaining technical issues to people, and it's that ignorance is not a sin. You know, it's fine to be aware that you don't understand the technical issues to the full depth. No one does. No one is familiar with Bitcoin for more than a decade. Most people haven't been familiar with it for more than a year or two. No one knows what's best for Bitcoin. The people who have the strongest opinions are probably holding on to them more for personal investment reasons than for actual sound technical reasons. The people who have technical basis for their opinions usually qualify their opinions and they say, maybe, you know, this is what we've seen so far on the network. So it's actually a more mature, intelligent thing to not be certain. And you don't need to have people tell you, do this, this is right, this is what happens. That's governance, and that's what we don't want in Bitcoin. My group
talked a bit about, also, as Eyal said, the question of whether Bitcoin is a payment network or a digital asset like Gold 2.0. We actually thought that this is a question which does need to be resolved. And it might be good to talk about it a bit, but it's not good that there's this big uncertainty and that it's causing fear and it's causing people to not know what Bitcoin even is. And then they either just don't want to touch it or they sell all of their Bitcoin and they waste time on these questions. It would be better for the ecosystem, in our opinion, if people could come to agreement on the fundamental question of what Bitcoin is and move on and work on improving Bitcoin and work on building companies in Bitcoin and building additional technical layers. So that's the question we think that does need to be resolved. Thank you. Most of the participants in our table were pro the digital gold approach. It seems that even 2 megabyte hard fork won't solve or won't make Bitcoin ready to be a real payment system. We all agreed, or most of us agreed, that there should be a fee market as a way to solve current situation. And I think that most of the table are pro-core. There was 2 guys that are from altcoins, so they are looking at this whole debate in a bit of outside views. That's all. Thank you. So our table also mainly discussed. No one had any strongly held opinions either way, I would say. It was an open-end discussion. We didn't really reach much conclusions, but just discuss the various aspects that are being considered. Among others, we discussed the power balance between all the different players in the ecosystem, the power miners have over the exchanges and the users, and the control that full nodes have over the network by validating the rules, by doing all the bookkeeping, that the miners' power to change the rules is limited, and that it must come with a wider agreement. We also discussed the option of switching the proof of work hash function and the possibility of going back to the days of people mining at home with their CPUs and GPUs, and how something like this could be achieved. It's probably mostly theoretical, but it's an interesting discussion to have, how to be able to become ASIC resistance and the potential, some tricky issues with doing that. And we also talked a bit about the roadmap being offered by Bitcoin Core, which is basically doing segregated witness, doing improvements to the protocol, scalability improvements like IBLT and weak blocks, and then adding, doing a hard fork to add capacity to the blocks according to the improvements, the way the new improvements affected the network. And that's about it. Thank you. תודה רבה לכל המנחים, תודה לכולכם שבאתם והשתתפתם בדיונים, כמובן תודה לקמפוס תל אביב שערכו אותנו פה. אני מקווה שהצלחתם ללמוד כמה דברים, או לפחות ללמוד כמה שאתם לא יודעים שצריך ללמוד עוד. וזהו בעצם, אז מי שרוצה כמובן מוזמן להמשיך להישאר פה, להמשיך לדבר פה עד הלילה, עוד מחר מתי שיוצא, ותהנו המשך הערב.